סדרה הנדסית שכל איברי החיוביים, האיבר השלישי הוא 3,840, האיבר החמישי הוא 6,000. מצא את מנת הסדרה. A3 שווה 3,840, A5 שווה 6,000. נתון שכל איברי החיוביים, כלומר ה-Q הוא חיובי, ואנחנו רואים שזה סדרה עולה, אז זה חיובי גדול מאחד. עכשיו אנחנו יכולים להשתמש פה בנוסחה, יש לנו נוסחה אחת שמופיעה גם בדף נוסחאות, האיבר הכללי AN שווה ל-A1 כפול Q בחזקת N מינוס 1. נבטא את A3 על ידי האיבר הכללי, כלומר זה A1 כפול Q בחזקת N פחות 1, אם זה איבר שלישי, ה-N הוא 3, 3 פחות 1, 2. אז A1 כפול Q בריבוע שווה 3,840. אותו דבר פה. A5 זה A1 כפול Q בחזקת, ה-N הוא 5 במקרה הזה, 5 פחות 1, 4. וזה שווה ל-6,000. עכשיו יש לנו פה שתי משוואות עם שני נעלמים, אנחנו נחלץ את ה-A1 מהמשוואה הראשונה, נציב אותו במשוואה השנייה, ואז יהיה לנו רק Q, ואז נפתור בעצם את סעיף א'. אז A1 שווה ל-3,840 לחלק ל-Q בריבוע, ואנחנו נציב את ה-A1 הזה במשוואה השנייה, במקום A1 אנחנו נכתוב את הביטוי הזה, 3,840 חלקי Q בריבוע, זה A1, כפול Q ברביעית, שווה 6,000. נעלה את ה-Q ברביעית רגע למעלה, כדי שזה נראה את זה יותר יפה, 3,840 Q ברביעית לחלק ל-Q בריבוע, שווה 6,000. מבחינת חוקי חזקות, אם יש לנו אותו בסיס, אז אנחנו מחסירים את המעריכים, את החזקות. אז בעצם זה יוצא ש-3,840 כפול Q בריבוע, נשארנו פה Q בריבוע, כי Q 4 פחות 2, זה 2, אז זה Q בריבוע, שווה 6,000. ועכשיו נחלק את שתי אגפים ב-3,840. המחשבון, אם אתם משאים, במחשבון החדש הזה, כבר נותן לכם איזה מצומצם 25 חלקי 16, ואז אנחנו פשוט מוצאים פה שורש. Q שווה 1.25. וכמובן, לא צריך פה להתעסק עם הפלוס מינוס שורש, כמו שאמרנו בהתחלה, כי כל האיברים חיוביים, כלומר ה-Q חייב להיות חיובי. אז זה סעיף א'.